הנשיא טראמפ ממשיך להיאבק על הבית בעקבות פרסום הקלטת המדהימה שבה מנסה הנשיא לשכנע את מזכיר המדינה של ג'ורג'יה לשנות את תוצאות הבחירות בה. אנחנו נבדוק איך עשויה ההקלטה הזאת להשפיע על הבחירות החשובות לסנאט שמתקיימות בג'ורג'יה מחר. בישראל הוצג היום הדרכון הירוק. הוא מה שיאפשר חזרה מסוימת לשגרה ככל שעוד ועוד אנשים יתחסנו. גם בעולם נערכות חברות התעופה להשקת דרכון חיסון שצפוי להיות מוצר בסיסי למי שמתכנן חופשה בחול. איך זה אמור לעבוד ומהם המכשולים בדרך לנתב"ג. וגם כשחושבים על בלט מיד מדמיינים בלרינה שאמורה להיות רזה, עדינה ולבנה. אבל מה קורה למי שפחות מתאימה לדימוי הזה? אנחנו נביא את סיפורה של רקדנית הבלט השחורה בגרמניה שמספרת על התנכלות והערות גזעניות ונדבר על עולם הכללים הקשוח של הבלט ועל מאחורי הקלעים שלו. לפני הכל אנחנו פותחים מחלו גם היום בהתפשטות הקורונה באירופה, וליתר דיוק בבריטניה, ששוב שוברת שיאים בתחלואה והולכת ככל הנראה לסגר כללי. שלום דוב גילר, כתבנו באירופה, תכף נדבר על מה שקורה אצלך שם בברלין. אבל קודם, בריטניה, כך נראה, ממשיכה להפסיד במרוץ נגד התפשטות הנגיף, דובי. תשמעי גילי, זה מדהים, ממש כל כמה דקות יש עדכון, וואטסאפ, טוויטר. בריטניה מודיעה לפני כמה דקות על שיא נוסף במספר הנדבקים היומי. אם יום קודם זה היה 55,000, עכשיו זה כמעט 59,000. זה בערך שכולה 10,000 נדבקים ביום במדינת ישראל. שערי בנפשך, והבריטים, כמובן, זה בעיקר בגלל המוטציה, הבריטים לא כל כך יודעים מה לעשות. עכשיו מדברים על סגירת בתי הספר, או על כך שבתי הספר לא יחזרו אחרי הפגרה של החגים ללמוד. מודיעים על איזה מצב חדש, דרגת איום 5 מקורונה, מצב שאף פעם לא היה. והחדשות הטובות מבריטניה הן החיסון הראשון של אוקספורד אסטרזניקה, המתחסן הראשון חוסן בן 82 בבית החולים באוקספורד, שם פותח החיסון הזה, ושר בריאות הנקוק ממש מפציר באזרחים, מתחנן, תנהגו כאילו אתם בעצמכם נדבקתם מן הדברים. If the vaccine rollout is a national effort, so too there is now a national effort to keep people safe until that vaccine rollout works, because the new variant, the new variant of this disease transmits from person to person so much easier than the old one. It means that all of us have got to act like we've got the virus in case we have it to stop it spreading to others. That is the only way that we can control this. כן, דובי, אז נדמה שבריטניה מספקת לנו קצת הצצה לעתיד, אם דברים ייצאו מכדי שליטה גם כאן, גם במדינות נוספות באירופה. וצריך לומר, גם בגרמניה המצב ממש לא מזהיר. רגע מילה לפני גרמניה, באירופה, גם בגרמניה אגב, דנמרק, מדינות שונות, מתחילים לחשוב על המודל הבריטי, או מה שהם מתכוונים לעשות, זה לרווח בין המנות, לא עוד שבועיים בין מנה למנה, אלא 5, 6 או 12, כמו שהבריטים למשל עושים. בבריטניה, בוריס ג'ונסון אמור לנאום לאומה הערב, אולי יהיו איזשהן חדשות. וכאן בגרמניה, מחר, אמורה קנצלרית מרקל להתכנס או לדון בזום עם 16 מנהיגי ראשי הממשלות של מדינות המחוז כדי להחליט על הערכת הסגר. הסגר התחיל כאן לפני 3-4 שבועות, לא מצליח. דצמבר המר היה מדמם, או עם מספר מתים פי 3 מנובמבר. לא מצליח הסגר, והם מתכוונים להאריך את הסגר הנוכחי עד ה-31 בדצמבר. היום היינו במרכז חיסונים בברלין. מרכז החיסונים היחיד, את יודעת, עם התמונות שמגיעות מישראל, זה אנשים שמנסים בכל מחיר להיכנס ולקבל חיסון. כאן מדובר באיזה מרכז, היחיד בכל ברלין, עיר של 4 מיליון איש. כל 10 דקות מגיע אדם, נכנס, כל 10 דקות יוצא אדם. בקצב הזה של מתחסן ל10 דקות, אני באמת לא יודע לאיזה שנה נגיע כשבאירופה יסיימו את מבצע החיסונים, והדבר הזה מאוד מאוד מטריד את האירופאים. רק על זה מדברים, נותנים את ישראל בתור הדוגמה למה זה לא קורה כאן, ומנסים למצוא איזשהן פתרונות בדוגמת דחיית המנה השנייה, כדי במשהו לעצור את גל הנדבקים האדיר ששוטף את היבשת. כן, דובי, אז היעילות הגרמנית כנראה לא כל כך מועילה כרגע לגרמנים. תודה רבה לך. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, כבר חוזרים.
התחזית בחסות. השיעול חזר? כל אחד והמוקולית שלו. מוקולית, הקלה לכל המשפחה של קצת. סטיל סגדור וספרוסקי בדיזיין סיטי מישור אדומים. חוויית עיצוב בינלאומית בישראל. דיזיין סיטי. תחזית בחסות. השיעול חזר? כל אחד והמוקולית שלו. מוקולית, הקלה לכל המשפחה של קצת. אירופלקס וגורניה בדיזיין סיטי מישור אדומים. חוויית עיצוב בינלאומית בישראל. דיזיין סיטי. אתה כלב. זה קל, זה בלי טקסט. דף לנבוח. לא, אני לא משחק כלב. מה זה? לא, אני לא עושה דברים כאלה, אני לא אוהב. כשאתה בתיאטרון הזה, אתה תשחק כלב, ואתה תשחק כתיל, ואתה תשחק גם קרו, אם אני אגיד לך. חזרות, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. בקרוב יתחיל הסגר השלישי. We hope a little bit that tourism will come back in summer, but who knows? We never had something like this before. COVID just, let's say, he killed us. Corona Classic, סדרת כתבות. השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. התוכנית בחסות. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. מכונת קפה One Touch, קפוצ'ינו, מלחיצת כפתור. אספרסו קלאב, פשוט לשתות קפה. בלי צחוקים, למדנו מהקורונה שהכל אפשר לעשות גם מהבית, גם לטפל בכלב. ביטוח רכב לפי קילומטרים, חכם. הפניקס סמארט, ביטוח חכם, בלי לשלם סתם. אתם לא טיפוסים של דיור מוגן? בית בכפר בציגה, we live. מסלול לרוח לימי הקורונה. משרד התחבורה משיק את יישומון התשלום התחנה. דרך נוחה וקלה לשלם בתחבורה הציבורית. סורקים נוסעים, הורידו חינם מחנויות האפליקציות. נגיד שהייתי אומר לכם לפני שנה שככה ייראו פגישות עבודה, ושכדי לשמור על מרחק אפילו פדיקור מניקור נעשה בזום. הייתם אומרים לי שאני לא אמיתי, אבל זה אמיתי. אז בחיית, בואו נמשיך להקפיד על הכללים, כי תכלס זה עוד לא נגמר. נכון, החיסונים כבר כאן, אבל עד שהמגפה תעבור, ממשיכים להקפיד על מסכה, מרחק ונמנעים מהתקהלויות. תיזהרי, מחי את זום זום. חזרנו, ועכשיו נביט על המתרחש בארצות הברית. אחרי הקלטת יוצאת הדופן שפורסמה אתמול בוושינגטון פוסט, שהציגה לנו, מי בכלל היה מאמין שזה אפשרי, עד כמה טראמפ מוכן ללכת רחוק כדי להישאר עוד קצת בבית הלבן. איתנו בנושא הזה שמואל רוזנר, פרשננו לענייני אמריקה, ושמואל, אולי כדאי לשאול, מה המשמעות בכלל של ההקלטה הזו בימים אלו? קודם כל המשמעות היא שיש לנו נשיא שבימיו האחרונים בבית הלבן, הולך ונעשה, איך להגדיר את זה? לא לגמרי במיטב שיקול דעתו, במיטב שיפוטו. מה חדש? כן, זה מחזה קצת עצוב וקצת מטמיע וקצת מדאיג, אבל זה המחזה שאנחנו רואים באמת לקראת סוף הכהונה הזאת. אני מרגיש שזה כמעט חבל שאתם מבזבזים עליי את הזמן. אז הנה, בוא נשמע. במקום להשמיע את הקלטת, כן. הנה. The people of Georgia are angry, the people of the country are angry, and there's nothing wrong with saying that, you know, that you've recalculated. Well, Mr. President, the challenge that you have is the data you have is wrong. So, look, all I want to do is this. I just want to find 11,780 votes, which is one more than we have, because we won the state. אני רק רוצה למצוא כמה קולות שחסרים לי, אבל שמואל, אולי... כן, חפשי אצלך מתחת לשולחן, אולי שם הם מתחבאים. אולי, אבל אולי בואו נאמר זאת אחרת. אולי יכול להיות שאנחנו פשוט בזכות הנשיא
גדול מהחיים הזה, מי שלא דופק חשבון, מקבלים שוב הצצה, לפני הקלעים, למה שתמיד היה מאחורי הקלעים, לחץ עד הרגע האחרון, לנסות למצוא כל פתח אפשרי בשביל להישאר בתפקיד. תראי, למיטב ידיעתנו, לא היו נשיאים שהגיעו עד כדי כך רחוק ברגע הכל כך אחרון בניסיון להטות תוצאות בחירות שלמעשה כבר נחתמו, האלקטורים כבר הצביעו. אנחנו נמצאים ממש ערב הצבעה בקונגרס ביום רביעי לאישרור תוצאות ההצבעה. הניסיון של טראמפ ברגע הזה להגיד, טוב, בואו תמצאו לי עוד כמה אלפי קולות ואולי נצליח להפוך את זה, זה ניסיון שאנחנו לא מכירים מנשיאויות קודמות. הוא מעיד כמובן על הייאוש של טראמפ ואולי על האישיות של טראמפ. הוא מעיד גם על העידן הזה שבו כל דבר מוקלט וכל דבר שמוקלט למחרת בבוקר מושמע לכלל הציבור. מטמיע שהנשיא עצמו לא הבין שהשיחה הזאת תהיה למחרת בבוקר בכל בית באמריקה. אז אולי נהיה קונספירטיביים ונאמר שיכול להיות שזה בעצם עוזר לו בבחירות מחר בג'ורג'יה כדי להוציא את כל מאמיניו ותומכיו, אתה יודע, עד הרגע האחרון. נכון, יכול להיות שזה היה השיקול. כלומר, מחר מתנהלות בחירות בג'ורג'יה, אלה בחירות מאוד חשובות. הן פחות חשובות לטראמפ, את טראמפ הם כבר לא יחזירו לבית הלבן, הן חשובות מאוד למפלגה הרפובליקנית, משום שזו ההזדמנות של המפלגה הרפובליקנית לשמור על מעוז אחד בידיה, המעוז הזה הוא הסנאט. הם צריכים לנצח במושב אחד מתוך שניים, הדמוקרטים צריכים לנצח בשני המושבים. האם הקלטת הזאת תוציא את הרפובליקנים הכועסים מהבית לקלפיות, או להפך, תניע דווקא את הדמוקרטים לנהור בהמוניהם כדי לשים קץ לעידן טראמפ? זאת שאלה שנדע את התשובה עליה מחר או מחרתיים, כשנקבל את התוצאות מהמרוץ המאוד צמוד בג'ורג'יה. אבל אתה נוגע פה בנקודה מעניינת שליוותה אותנו במשך כל הכהונה של טראמפ. האם הוא מייצג איזושהי אנטיתזה למפלגה הרפובליקנית? במידה רבה כן. בוא נשמע ביחד דברים שאמר בן שיחו לאותה הקלטת כשהוא נשאל בנושא למי הוא מצביע בכלל. You've said you voted for the president and wanted him to win. Knowing what you know now, would you vote for him again? I support Republicans. I always have. I probably always will. So you'd vote for him again? Well, President Trump is not on the ballot in 2024 right now, so we'll just have to wait and see what would happen. Secretary Raffensperger, thanks for your time. אז הבחירה לסנאט בעצם... תודי, רק תודי שאמרת בן שיחו, כי לא רצית להגיד רפנסברגר. לא, האמת שדווקא תרגלתי את זה מראש, ואין לי בעיה להתחרות איתך ברפנסברגר הזה, אבל נראה לי חבל על השניות, רוזנר. בוא ננסה אולי לדבר באמת למי שזה יותר ישפיע מחר הבחירות, ובכלל עיצוב הסנאט, וזה ביידן, או הניסיון שלו באמת לעשות פוליסי, לעשות מדיניות, בסופו של דבר, אם אכן יצליח. נכון, הסנאט הוא הגוף שביידן צריך אותו גם כדי להעביר סוג מסוים של חוקים, גם לגלגל אחורה סוג של חוקים שהוא ירצה לבטל, וגם כדי לעשות חוקים חדשים, וגם למינויים מסוימים, שגרירים, שרים, שופטים כאשר יגיע הזמן. כל זה יהיה לו הרבה יותר קל עם סנאט בידיים דמוקרטיות, צריך לומר, גם בידיים דמוקרטיות זה יהיה סנאט עם שוויון ועם סגנית הנשיא ככל מכריע, הוא יצטרך לשמור על כל קול וזה לא יהיה פשוט, אבל בוודאי שסנאט דמוקרטי יקל מאוד על הנשיא ביידן, לפחות בשנתיים הקרובות, לממש את האג'נדה שלו, סנאט לעומתי יקשה עליו לעשות את זה. ושאלה לסיום, רוזנר, אנחנו בימיו האחרונים של הנשיא טראמפ, זו המורשת שלו בסופו של דבר? קלטת שמוכחה לכולם שהוא פשוט לא מוכן לצאת מהבית הלבן? תראי, טראמפ מוריש לנו משהו שהוא בעצם סוג של סתירה פנימית. מצד אחד הוא מוריש לנו דאגה עמוקה ביחס לעתיד הדמוקרטיה וליכולת שלה להתמודד עם סוג מסוים של מועמדים פופוליסטים שיכולים להגיע גם למשרה הרמה ביותר. מצד שני, ארבע שנים חלפו, העולם לא התמוטט, כלומר, השיטה הדמוקרטית הייתה מספיק חזקה והוכחה כמספיק חזקה כדי להתמודד אפילו כנשיא עם נשיא כמו טראמפ. טוב, ואנחנו נחכה לפתק ב-2024 לראות מי יהיה שם. שמואל רוזנר, תודה רבה לך. בבקשה. עכשיו אנחנו נצא לסיור היומי שלנו, מסביב לעולם, רק ב-80 שניות. Personne. C'est tout simplement horrible comme situation.
Мы слепили самого креативного, самого задорного, самого неординарного снеговика. אז מכל העולם מתקשרים אלינו, והפעם על תוכנית החיסונים שהפכה את ישראל לאחת המובילות בעולם בחיסון של האוכלוסייה שלה. והמהלך הזה לא רק משפיע בתחום הבריאות, אלא גם מקרב אותנו בחזרה לחיים עצמם. או לפחות לחיים שכולנו מתגעגעים אליהם, גם התמונות שראינו קודם, גם ביקורים במסעדות, מוזיאונים, וגם טיסות מעבר לים. אנחנו רוצים לדבר עם דוקטור ערן קטר, יועץ וחוקר תיירות, ולשאל אותך, ערן, האם יכול להיות שתעודת החיסון תהפוך להיות בעצם כרטיס העלייה שלנו למטוס? התשובה היא כן, אבל לא כל כך מהר. זה בעצם תרגום של דברים שקיימים כבר היום. כבר היום יש מדינות מסוימות בעולם שבשביל לטוס אליהם צריכים להציג כרטיס חיסונים פיזי שמראה דברים כמו חיסון נגד קדחת צהובה או מחלות אחרות, ובעצם יש הערכה שאולי בתחילת 2021 או במהלך 2021 נצטרך להציג חיסון נגד קורונה. במקביל יש לחיסון הזה או לכרטיס הזה כמה מגבלות, גם מגבלה שנוגעת לנושא של אפקטיביות החיסון. זאת אומרת, אנחנו יודעים ש-95% מהאנשים שמקבלים חיסון לא מפתחים תסמינים, אבל הם עדיין יכולים להיות נשאים. וגם יש מגבלות נוספות שנוגעות לרגולציה, לטכנולוגיה ולדברים מסוימים, לחסינות עדר, לקצב ההתחסנות במדינות אחרות. בקיצור, עוד לא הייתי מזמין כרטיס טיסה. רגע, אבל לפני הקשיים אולי בוא תן לנו קצת להיות במחוזות הדמיון. איך זה הולך להיראות? אנחנו נבוא לנמל התעופה קרוב למקום מגורנו, נציג איזשהו דרכון ונגיד, תכניסו אותנו למטוס, אנחנו בסדר? ככל הנראה, יהיה לנו אפליקציה שתותקן על הטלפון. האפליקציה של הטלפון תבצע אימות שאנחנו זה אנחנו באמצעות קריאת תווי פנים, בדומה לדרכון ביומטרי או באמצעות טביעת אצבע, טכנולוגיה שיש לנו במכשירי הטלפון. לאחר שהיא תבצע אימות מולנו, יש לה מידע רפואי שהיא קיבלה באמצעות תקשורת מול תיקים רפואיים שמעיד על בדיקות הקורונה האחרונות שביצענו ועל החיסון שקיבלנו, והיא תעביר את המידע הזה בטכנולוגיה ללא מגע, כנראה בבלוטוס, לשדה התעופה. בשדה התעופה חברת התעופה תדע לקבל את המידע הזה, תיתן לנו אישור לעלות המטוס, והאישור הזה גם ישמש אותנו במדינת היעד כשננחת, כך שלא נצטרך להיכנס לבידוד, אלא נוכל ללכת ולעשות את, ענייננו בהנאה, וגם נדע שאנחנו בטוחים לאורך הטיסה, כי כל מי שיושב סביבנו במטוס, כולם עברו את אותו תהליך של או בדיקת קורונה או חיסון נגד קורונה. אז מכל מה שאמרת, אני חושבת שהמוח שלי שמע בעיקר הרבה דאטה, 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 שאפשר לפרוץ עליו, ומידע שאני לאו דווקא הייתי רוצה שיהיה על הטלפון הסלולרי שלי, וגם לא על ידי חברות התעופה, כל המידע הרפואי שלי בעצם. יש פה בעצם שיקולים שונים. בעבר הכרטיסים האלה היו כרטיסים פיזיים, כרטיסי קרטון שעליהם יש חותמות. הכרטיסים האלה מאוד קלים לזיוף, והיום זה נהיה דבר מאוד שהרבה אנשים רוצים... אתה מדבר על פנקס החיסונים בעצם, כמו שיש לנו מטיפת חלב. פנקס החיסונים הבינלאומי הצהוב. כן. קצת אחד משודרג, לא של הילדים. אז יש לנו כרטיס בינלאומי כזה, צהוב, ויש אפשרות לכרטיס מגנטי, שהוא בעצם עובר איזשהו קידוד, כמו כרטיס אשראי, זה גם משהו שנדון היום, אבל המחשבה היום היא לנוע צעד אחד קדימה ולהתקדם לעולם הדיגיטלי, שבעצם הטכנולוגיה תהיה מוצפנת, היא תהיה בענן, שיש בזה כמובן גם סיכונים, אבל זה הופך את הטכנולוגיה ליותר אמינה, יותר נגישה, ואנחנו ופחות קל לזייף את הכרטיסים האלה, מה שאומר שאנחנו יותר בטוחים שכל מי שסביבנו הוא גם עבר את אותו מהלך חיסוני כמונו. מה לגבי העולם או חלקים מהעולם שאין להם מכשירים סלולריים, סמארטפונים? אני חושבת על חרדים, אבל גם עולם שלישי, או אנשים שלאו דווקא, אתה יודע, רגילים להסתובב עם הקוד QR שלהם? דבר ראשון, בהתחבר לאייטמים הקודמים היום, אנחנו לא בטוחים שכל כך מהר האנשים האלה יזכו לקבל חיסונים. אנחנו מדברים על צורך במיליונים רבים של חיסונים,
בטח בשווקי, וזה יתחיל בטח בשווקי המקור המרכזיים של התיירות, ועד שזה יגיע לאותם תושבים שנמצאים באותם כפרים שאין להם סמארטפון, אז קודם של האנשים האלה, קודם שהם יזכו לחיסון. כן, אבל לא צריך ללכת רחוק עד לאפריקה. אתה יודע, יש פה אוכלוסייה שנוהגת לטוס לא מעט, והיא לא מחזיקה מתוך מדיניות טלפונים חכמים. חלקם מחזיקים מכשירים שהם מכשירים חכמים עם מגבלות מסוימות, ועם תוכנות שמאפשרות למכשיר, או ששולטות בפונקציות של המכשיר, ויכול להיות שגם יהיו תקנים מתחרים. כיום יש שני תקנים שרצים במקביל, תקן אחד שנקרא Travel Path, שמי שמריץ אותו זה ארגון התעופה העולמי, תקן שני שנקרא Common Path, שמי שמריץ אותו זה איגוד של חברות תעופה בראשות American Airlines, ובשותפות עם איזושהי התאחדות בינלאומית של אלפי שדות תעופה, שהם מריצים שני תקנים במקביל, התקנים האלה קצת בתחרות מי יצבור יותר פופולריות, אבל אין מניעה שבעתיד יהיו תקנים נוספים בעולם התיירות, וגם כל מדינה תצטרך לבחור בעצמה איזה תקן היא מקבלת שהוא יהיה התקן הקובע בשער הכניסה אליה בנמל התעופה. ערן קטר עם החלומות על החופשה הבאה, תודה רבה לך. תודה ונסיעה טובה. תודה. וגם זה קורה בעידן הקורונה, בקוריאה הדרומית, מנצלים את המסכות דווקא כדי לעבור כמה שיותר ניתוחים פלסטיים, כל עוד יש מה שמסתיר את הצלקות. עכשיו, כשהחיסונים נראים באופק, והפרידה מהמסכות אולי מתקרבת, נרשם עומס בתור למנתחים. הכתבה של איתמר מאירי. ריו הנה היא סטודנטית בת 20 תושבת סאול. החודש הצליחה סוף סוף להשיג את התור המיוחל לניתוח פלסטי באף. למה היה חשוב לה כל כך לעבור ניתוח כזה דווקא עכשיו בדחיפות? גם זה קשור לקורונה. כן, יש מי שהחיסונים דווקא מטרידים אותו ולא מהסיבות הנכונות. מדובר בבהלה של ממש, הבהלה להיזמל בקוריאה הדרומית. צעירים רבים שכנראה בהו במראה קצת יותר מדי בזמן הסגר ולא היו מרוצים ממה שראו, מנצלים את העובדה שפנינו בימים אלה מחוסות ועוברים ניתוחים פלסטיים. אמורתי פוקינה מונגי תל סו יננדה סוסרומן כדי זה תאצי מסכה סוגו דניניקה אמורתי דוומי תזי אנלקה. 눈에 보여지는 부분인 눈이나 눈썹, 콧대 부분 그리고 이제 이마 쪽에 대한 시술이나 수술 문의가 확실히 많이 늘게 되었고요. 니토힘 플라스티인 포퓰라리 מאוד בקוריאה הדרומית גם בימים נטולי מגפה. לפי הערכות התחום הזה גלגל ב-2020 לא פחות מ-10 מיליארד דולר. קוריאנים רבים השקיעו את כספי הפיצויים שקיבלו מהמדינה בעקבות משבר הקורונה בניתוחים פלסטיים. ולראיה, מספר הפניות לייעוץ קוסמטי ב-2020 היה כפול מבשנה הקודמת. יקן פובוק סורי קטן נקים, יהיה אוקצי די איתם בטל, כזו סחופירו בונגה פיוצ'לנדה נקימל, ליבו ג'ון קקו איסיה. כזו, בואו, זה בויידו, המבוי שיצורי קוטו, תוזי בויידו, תונשי המרוסו. אלה לא רק המסכות והפנים. בקוריאה הדרומית, כמו במדינות אחרות, עברו מיליונים לעבוד מרחוק. זה מאפשר למי שרוצה לשפץ חלק כזה או אחר בגופו, להחלים בבית ולהימנע מהמבוכה הכרוכה בצעידה למשרד בפנים נפוחות ומצולקות. אז הנה לכם, עוד ענף שהקורונה עשתה לו רק טוב. ועכשיו קצת תרבות, חברים. עולם הבלט הוא עולם של כללים, נוקשים, כמעט בלתי ניתנים לשינוי. עד שהגיעו רקדניות כמו קלואל או פז גומז או מיסטי קופלנד, ועוררו סערה באולמות המחול רק בגלל צבע אורן. אנחנו רוצים לדבר איתך, טליה פז, המנהלת האומנותית של בית הספר למחול בסמינר הקיבוצים, ואולי נתחיל עם הסיפור שבגללו אנחנו בכלל נדרשות לשיחה הזאת, בלרינה שחורה בגרמניה, שמחליטה לספר מה עובר עליה בלהקת הבלט של ברלין, וזה ממש לא חוויות קלות. נכון, רקדנית בת 29 ממוצא צרפתי שהתקבלה לבית ספר, סליחה, ללהקה בברלין. היא הייתה רקדנית השחורה היחידה בלהקה קלאסית. צריך לחשוב ולהבין שלהקה קלאסית במובן הפר-אקסלנס שלה זה להקה שרוקדת בלטים כמו אגם הברבורים, היפהפייה הנרדמת, והיא, כולם צריכים להיות לבנים, יפים, אתרים, כולם, כל הבנות צריכות לראות אותו דבר, הסולנית הנסיעה היא לבנה, מתחתנת או מאוהבת בנסיך, שבא על אביר על סוס הלבן,
ופתאום להחליף את זה בצבע אור חום, זה בעייתי לקהל. למה זה בעייתי לקהל? למה זה כל כך אישו שאנחנו רואים פרימה בלרינה שחורה? כי אנחנו רגילים לדמות המאוד גבוהה, שהכל במקום, כמו מלפו כזה, והכל מעודן ומוארך. או שזה פשוט, את יודעת, אנחנו רוצים, הקהל שמגיע בדרך כלל לאולמות הבלט הוא קהל מסוים, שרוצה לראות את בנות דמותו המאורכות יותר, הנאות יותר, העדינות יותר על הבמה. נכון, זה נכון. העניין הוא זה שבלט קלאסי זה קידוד תרבותי, חברתי, כבר מ-200 שנה. זה סיפורים שהתחילו במאה ה-19. אנחנו, זה מחול שהתפתח עבור בית האצולה, למלכים. זה דבר אליטיסטי, ושחור לא מסתדר עם זה. בואי נשמע זה איך זה נשמע מהצד השני, מהצד שלה, של קלואה. הנה. Unfortunately, I was under the supervision of a ballet mistress who said that Stats Ballet should not hire me because I'm black, and a black female in the corps de ballet is something that's not aesthetic. When you ask a black dancer to color her skin in white, it's also asking her to give up her identity. I find this practice very old school and also racist. כן, אז קלואה מדברת על החוויות שלה, ולמעשה הייתה אחת שכבר פרצה את הדרך. מיסטי קופלנד בארצות הברית כבר הייתה האפרו-אמריקאית השחורה הראשונה, ועדיין נדמה שארצות הברית, אגב, לא כל כך מזמן, ב-2015, במעט הקדימה את זמנה של אירופה. למה זה קורה? קודם כל, מיסטי קופלנד היא לא הראשונה. נכון, הייתה אחת בשנות ה-50. בדיוק, בשנות ה-50, קולין ג'ונס, ושהיא התקבלה ללהקה בשם בלה רוס דה מונטי קרלו, שזה אבל להקה... אבל לא הופיעה בהופעות בעצם. הופיעה בהופעות והיא נאלצה לצבוע את אורה בלבן. זה לא יאומן שצריך לעשות את זה היום בכלל, זה נשמע לי הזוי שבכלל ביקשו ממנה דבר כזה, אם גם קיבלו אותה ללהקה, אז... אי אפשר לדרוש ממנה לשנות את אורה. לאורך השנים אין הרבה מאוד סולניות שהגיעו למעמד סולנית בבלט קלאסי שהן שחורות, זה נכון, אבל הן נמצאות שם. ואני חושבת שמה שקלואה עשה זה דבר מאוד מאוד חשוב, כי לשנות תודעה ציבורית, קולקטיבית, זה לוקח הרבה זמן, וכל ה-MeToo וה-Black Lives Matter, אני חושבת שגם נותן איזשהו כוח, והשינוי מגיע גם למוסדות מאוד שמרניים וארכאיים, כמו בתי אופרה באירופה. להיות רקדנית בלט זה עיסוק נונסטופ במעמד הגוף שלך, ובאיך הוא נראה, וגם איך הוא מצטער על המסך או על הבמה. ומן הסתם לרקדנית שחורה יש עוד ממד להתמודד איתו. בואי נשמע איך מיסטי מתארת על החוויות שלה בנושא. There have been times that you've been told that you don't have a ballet dancer's body. It took me a long time to understand what these people were saying. And what were they saying? That you have brown skin and you don't belong, and that's why you don't have the right body. Because I know that I have a similar body to a lot of professional dancers. To this day, I can go on a blog and read that I have the most hideous body and I'm fat. אז טליה, אולי לסיכום, השאלה שלי לפחות, אם הצעד הזה, גם של מיסטי, גם של קלואה, משנה משהו, או שזה כאן להישאר כל עוד עולם הבלט ימשיך להיות כמו שאנחנו מכירים אותו? אני בטוחה שזה משנה, ואני בטוחה שזה ישנה. מספיק מיסטי אחת כזאת, וקלואה אחת כזאת, ויותר ויותר מנהלי להקות יעיזו לתת תפקידים ראשיים לרקדניות שחורות, ולאט לאט זה יבוא, השינוי יבוא, אבל זה לוקח הרבה הרבה זמן. טליה, תודה רבה לך. אנחנו... בבקשה. סיימנו. עד כאן, טוב. העולם היום לערב, מועה ורדי, ישוב לכאן מחר באותה השעה. עד אז שיהיה לכם המשך ערב נעים.